אנחנו נמצאים כאן בפרויקט נוסף של העמותה לקידום חינוך ביפו, פרויקט שנקרא Cities in Kitchen, פרויקט שבו אנחנו דואגים להכין בכל יום בין 400 ל-500 מנות לחיילים, למפונים, למשפחות של חטופים, ממש כאן בתל אביב. בוא נעשה סיבוב. אנחנו מיד יוצאים לזיקים להעביר 150 מנות לחיילים שנכנסים עוד היום בערב לעזה. המנות האלה יגיעו לזיקים ומשם ימשיכו לתוך רצועת עזה. פה אנחנו מרכיבים את כל המנות, מוזר לבקרות ביתים, האוף מגיע פה, עובדים הכל ושולחים עם הנהגים שלנו.